מהאוויר, מהיבשה ומהים, צה"ל ממשיך בתקיפותיו העוצמתיות בעזה, ולא רק בדרום. הבוקר, ההסלמה בצפון עלתה שלב, וטיל נ"ט נוסף שוגר לעבר כוחותינו. 169 משפחות שהתבשרו עד עכשיו ביממה החמישית למלחמה. אנחנו מחבקים את המשפחות, מלווים אותם בשעה הקשה הזאת, ואנחנו גם מאחלים החלמה למאות הפצועים, האזרחים והחיילים. בתגובה, כוחותינו תקפו באמצעות כלי טייס בלתי מאויש יעדי חיזבאללה, נכון לרגע זה. והקטישה בעזה נמשכת. היום לראשונה חיל התותחנים מצטרף ללחימה עם אמצעי לחימה שלא נעשה בו שימוש מאז מלחמת לבנון השנייה, טיל המנתץ. תוקפים בעזה קשה מאוד. כל מקום שאנחנו יודעים שיש פעילי חמאס, מנהיגי חמאס, גם אם יש מגבלות, תוקפים, צה"ל עובד נכון, הוא עושה את הדברים מדויק. במקביל, בידוד המרחב ממחבלים בעוטף עזה לקראת סיום. מוקדי הלחימה הקשים, בהם כפר עזה ובארי, ככל הנראה נקיים ממחבלים. ב-48 שעות האחרונות אנחנו עסוקים כולם ביחד במאמץ לאיתור הנעדרים, לפינוי הגופות, לנסות לזהות סימני חיים ולסייע במרחב האזרחי עד כמה שניתן. ההבנה בישראל היא שחיזבאללה ימשיך להטיש את גבול הצפון באירועי טרור ככל שהמלחמה בדרום תימשך. בהתאם לכך, נושאת מטוסים וספינת טילים נוספת עושות דרכן לישראל. שתי ספינות בעוצמה אדירה עם אלפי טילים ועשרות מטוסי קרב, ומעל להכל, המסר הברור של הנשיא ביידן. I have one word. Don't. Don't. קצב הרקטות מעזה קטן משמעותית, אך למרות זאת היום כ-20 פצועים, רובם באורח קל מנפילות, בעיקר באזור אשקלון. זה המרכז התפתחות הילד, שמטפל בילדים שלקו בהתפתחותם ומשקם אותם. אנחנו רואים שעל המרכז הזה, נחל איתי ממש כרגע. בישראל נערכים לאישורי תוכניות משמעותיות להמשך, כששלב הספיגה וההגנה לקראת סיום, ומסתכלים מערבה וגם צפונה, להיערך לאיומים הרבים, וכן, גם להתקפה משמעותית, אולי ההתקפה המשמעותית והגורלית ביותר בתולדות ישראל.